בראש ובראשונה, אני חושב שכדאי שנתחיל בעניין שעומד היום, בכלל בתקופה האחרונה, על ראש שמחתנו, וזה הנושא האיראני. ושאלה הראשונה שלי, האם, זה שלך אגב, האם לדעתך העניין האיראני, הכותרות שיוצאות חדשות לבקרים משרי הממשלה, מלשכת ראש הממשלה, האם מדובר בספין שנועד להסיר מסדר היום הציבורי את המשבר הכלכלי והחברתי שעוד נרחיב עליו בהמשך? אבל השאלה כרגע היא האם ראש הממשלה עושה פה ספין ענק על אזרחי ישראל? ראשית, אחר הצהריים טובים לכם, אני מאוד שמח להיות כאן. קודם פגשתי את ראש המכללה, את פרופסור בן חורין, מאוד התרשמתי מהגישה החברתית ומהיקף הסטודנטים שלומדים כאן במכללה, 8,500, כולל הקמפוס החרדי, שיש לו חשיבות גדולה, ואני רוצה לאחל לכם הצלחה בכל מה שאתם עושים, ונעבור ישר לשאלות ולתשובות. הסוגיה האיראנית היא סוגיה מאוד מאוד מורכבת. אני חושב שממשלת נתניהו, ונתניהו בראש ובראשונה, מוביל את הקמפיין כנגד איראן על כל במה תקשורתית, מטעמים פוליטיים ומטעמים של שינוי סדר יום. אם באמת התכוונו לעשות דבר מה, לא כך פועלים אסטרטגית כנגד איום קיומי על מדינת ישראל. זה צריך לעשות בחדרי חדרים, רחוק מהאוזן והעין הציבורית, ולקיים את זה באופן שנשמרים סודות המדינה, ואין הדלפות לא מהקבינט, לא מהשרים, לא מראש הממשלה, והעניין הזה נשמר כאחד הנושאים שהם קודש הקודשים של מדינת ישראל. לכן לשאלתך, בעיניי השימוש הוא שימוש פוליטי, שרידותי של שינוי סדר יום. אם היו מתכוונים לעשות מהלכים משמעותיים, ובעיניי מהלך צבאי הוא המהלך האחרון רק כאשר החרב מונחת על הצוואר, לא כך צריך לנהל את זה.